הנה 7 רעיונות פרקטיים איך להתחיל לצבור ניסיון של מנהל מוצר כבר בתפקיד הנוכחי שלך. אתה עובד בהייטק ורוצה לעבור לתפקיד של מנהל מוצר? הנה משהו שחשוב להבין. כדי לעבור לפרודקט, אתה לא צריך לחכות שמישהו ייתן לך הזדמנות. אתה יכול להתחיל לבנות ניסיון כבר עכשיו, בלי לבקש רשות ובלי לחכות להזדמנות. והיום עם AI זה הרבה יותר קל ממה שאתה חושב. כי דברים שלקחו ימים, לוקחים עכשיו דקות. וזה אומר דבר פשוט. אתה יכול להתחיל לצבור ניסיון כמנהל מוצר כבר היום. זה בדיוק היתרון שלך. רעיון ראשון, PRD Generator, תבנה כלי שמייצר PRD אוטומטי. כשאתה עושה את זה, אתה מתרגל את אחד השרירים הכי חשובים של מנהל מוצר. להפוך רעיון לאפיון ברור. אתה לומד לפרק פיצ'ר ל-user stories, להגדיר flows ולכתוב acceptance criteria. אבל יותר מזה, אתה מתחיל להבין מה זה PRD טוב ומה לא. וזה בדיוק מה שמנהל מוצר עושה ביום יום. וכשאתה משתף את זה, מסתכלים עליך אחרת, לא רק כמי שמבצע, אלא כמי שחושב מוצר. וזאת רק ההתחלה. רעיון שני, Bug Prioritization System. תבנה כלי שמדרג באגים לפי חשיבות. כאן אתה לומד משהו קריטי. לא כל בעיה שווה פתרון. אתה מתחיל לחשוב במונחים של אימפקט, על משתמשים, על ביזנס, על זמן צוות. אתה מתרגל החלטות, כי מנהל מוצר לא פותר בעיות, הוא מחליט אילו בעיות שווה לפתור. וזה כבר שיח של PM. רעיון שלישי, Internal Tool Optimization. קח כלי פנימי שאתה משתמש בו בעבודה ותשפר אותו. כאן אתה עובד על מוצר אמיתי. לא תרגיל, לא סימולציה, משהו שיש לו משתמשים, שיש לו שימוש, שיש לו תוצאה. אתה לומד לזהות friction, להבין pain אמיתי ולמדוד שיפור. וזה בדיוק מה שרוב מנהלי המוצר עושים. וכשאתה משתף את זה עם ה-PM, אתה לא מדבר איתו בתיאוריה. אתה אומר, שיפרתי כלי פנימי וקיצרתי תהליך מ5 דקות ל30 שניות, וזה מיד ממקם אותך אחרת בצוות. כאן מתחיל להיווצר אימפקט אמיתי. רעיון רביעי, Data Insights Dashboard. תבנה דשבורד שלא רק מציג נתונים, אלא מסביר אותם. פה אתה נכנס לעולם של Data Driven. אתה לומד איזה מטריקות חשובות, איך לפרש שינוי ואיך להבין למה משהו קרה. אבל החלק הכי חשוב, אתה מתרגל איך להמליץ על פעולה. זה לא רק המדד ירד, אלא המדד ירד בגלל X, ולכן צריך לעשות Y. וכשאתה מציג את זה ככה למנהל המוצר, זה כבר שיח של החלטות. זה לא רק ניתוח, זה כיוון. זה השלב שבו אתה מפסיק לנחש. רעיון חמישי, Workflow Automation. תזהה תהליך בזבזני ותבנה סביבו אוטומציה. כאן אתה מפתח יכולת מאוד חשובה, לראות הזדמנויות, להבין איפה זמן מתבזבז ואיך להפוך את זה לפתרון. וכשאתה משתף את זה, זה נשמע ככה. זיהיתי תהליך שחוזר על עצמו ובניתי אוטומציה שחסכה זמן לצוות. וככה בדיוק מנהל מוצר חושב. רוב האנשים בכלל לא מגיעים לשלב הזה. רעיון שישי, Experimentation and A/B Testing. תתחיל להריץ ניסויים. כאן אתה נכנס לחשיבה של Experimentation. אתה לומד איך בודקים היפותזות, איך מודדים הצלחה, איך מקבלים החלטות מבוססות דאטה. וכשאתה מדבר על זה עם ה-PM, זה נשמע אחרת לגמרי. בדקתי 2 גרסאות ובחרתי לפי התוצאות. וזה כבר שיח של מוצר. זה ההבדל בין תחושה להחלטה. רעיון שביעי, Micro SaaS Product. תבנה מוצר קטן משלך. פה הכל מתחבר. בעיה, פתרון, משתמשים, פידבק, שיפור. ובשלב הזה אתה כבר לא מנסה לעבור לפרודקט. אתה כבר שם. וזה כל הסיפור. זה לא משנה איזה רעיון תבחר. מה שמשנה זה שאתה מתחיל לחשוב, לפעול ולתקשר כמו מנהל מוצר. כי זה בדיוק ההבדל בין מישהו שעובד ליד PM לבין מישהו שמתקדם לשם. אבל פה רוב האנשים נתקעים. הם מבינים מה צריך לעשות, אבל לא יודעים איך להפוך את זה למעבר בפועל. איך להציג את זה, איך לדבר את זה, איך לגרום לשוק לזהות את זה. היי, אני דניאל מפרודקט אקספרטס, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים בקורס ניהול המוצר שלנו. אבל זה לא עוד קורס, זה תהליך שהופך את מה שאתה כבר עושה לקריירה בתור מנהל מוצר. כי כל מה שראית כאן זה לא ידע, זו צורת עבודה. והקורס בנוי בדיוק סביב זה, לעזור לך לקחת את הדברים האלה ולבנות מהם פרופיל שמתקבל לעבודה. אתה עובד על משימות אמיתיות,
כאלו שנראות בדיוק כמו עבודה של מנהל מוצר. עבודה שמדמה את התפקיד. אתה לומד איך להציג חשיבה מוצרית, איך לקבל החלטות, איך לדבר בשפה שמבינים מיד. ובמקביל, אתה מקבל פידבק ממנהלי מוצר בכירים מחברות כמו גוגל, מייקרוסופט, אמזון ומטה. אנשים שיודעים בדיוק מה ההבדל בין nice try לבין מישהו שמוכן לתפקיד. וזה מה שעושה את ההבדל. כי מעבר לפרודקט לא קורה כשאתה לומד עוד, הוא קורה כשהשוק מזהה אותך כ-PM, וזה בדיוק מה שאנחנו בונים איתך. לכן זה לא עוד קורס, זה הגשר בין מה שאתה כבר יודע לעשות לבין התפקיד שאתה רוצה להגיע אליו. וזה גם מה שמסביר למה יש לנו כבר מעל 1,000 בוגרים שעשו את המעבר הזה בפועל, ובנינו שיתופי פעולה עם מאות חברות הייטק, כך שאנחנו לא רק מלמדים את השוק, אנחנו מחוברים אליו. אל תסתכל על זה כעל עוד הוצאה, כי ברגע שאתה עושה את המעבר, העלות של הקורס מחזירה את עצמה מהר מאוד, כבר בתלוש הראשון. אז אם אתה עובד בהייטק ורוצה לעשות את זה נכון, אשר פרטים עכשיו.